כשאין מים ואוכל במדבר, התפתחה מסורת של הכנסת אורחים. למה? כי בן אדם יכול ללכת יומיים, 3 במדבר, ולא לשתות מים, בחום הזה, כמובן עלול להתייבש ולמות. אז כשבא אורח לאוהל, דבר ראשון, נותנים לו לשתות, לאכול, כי זה לא כמו פה שהולכים לכל ברז ואפשר לשתות, או ללכת לסופר ולקנות. קשה מאוד למצוא אוכל מאוד... המסורת שהכנסת אורחים התחילה עוד מזמן, אני חושב עוד בזמן אברהם אבינו. אם למדתם, הוא גם היה גר באוהל, והיה מכניס אורחים מאוד גדול. הוא היה פותח את האוהל מכל הכיוונים, כדי לראות אם יש אורח שהוא יוכל להזמין אותו. כל הכיוונים היה פתוח. נכון, כי הוא רצה לראות כל אורח שבא. אבל אתם, שאתם האורחים שלי, אני הולך לכבד אתכם בתה בדואי, כי התה הבדואי הוא מתוק מאוד, והקפה הבדואי הוא מר מאוד. ותיארתי לעצמי שאתם תאהבו יותר מתוק. אז אני הולך לחלק לכם את התה במגש מיוחד. מישהו פעם הלך פה עם מגש בבית? לא. שמתם לב שזה עלול להישפך? כן. אז אני רוצה להראות לכם את המגש שלי. כי המגש שלי הוא כמו מגש קסם, הוא משהו מיוחד. והוא עוזר לנו שאנחנו הולכים בין האוהלים ויש אבנים על הרצפה. זה המגש, מה מיוחד בו אתם שואלים? אני יכול ללכת איתו ככה, בלי שהתה שלי יישפך. אתם רואים את התה? אתה מדביק דבק. האמת שלא, אתה רואה שזה לא דבוק. זה פשוט ככה. לא, מגנט לא תופס פלסטיק. מגנט זה רק לברזל. האמת היא, חבר'ה, שאני יכול לעשות גם ככה. אבל זה סתם בשביל לעשות עליכם רושם, כי אני לא צריך לעשות ככה, מספיק שאני הולך ככה. אז עכשיו זמן שאלות. כמו שהבטחתי, זמן שאלות, כן. זה כמו שקושרים חוץ לכוס ועושים ככה. זה לא כמו, אבל שאלות, כן. איך זה נדבק? איך זה נדבק? זו שאלה טובה ואני אסביר. יש 2 סודות בדבר הזה. זה לא קסמים, זה סודות, אתם תלמדו את זה במדעים. הסוד הראשון זה חוק בפיזיקה שנקרא כוח צנטריפוגלי, והכוח הזה אומר שכל מה שזז בעיגול, מהר או טיפה מהר, כל מה שזז בעיגול מפעיל טיפה כוח משיכה לצדדים של העיגול. איפה אנחנו רואים בבית כוח צנטריפוגלי? מי יכול להגיד לי? כן? בבית מה מסתובב? שעון. מכונת כביסה. מישהו פעם מסתכל? כן, אבל הוא מסתובב לאט מאוד. מאוורר. במכונת כביסה, מישהו פעם ראה שהמכונת כביסה סוחטת את הבגדים? לאן הבגדים נדבקו? לצדדים, נכון? זה כוח צנטריפוגלי. מישהו פעם ערבב כוס תה או מים מהר עם כפית? ראיתם שנהיה מערבולת קטנה? כי המים נדבקו לצדדים של הכוס ונהיה שקע? זה כוח צנטריפוגלי. עכשיו תסתכלו עליי. זה זז ישר או בקצת עיגול? וזה מפעיל טיפה כוח צנטריפוגלי על הכוס שטיפה נדבקת אליה. הסוד השני זה החוט הזה. אם הייתי תופס בלי החוט והייתי שובר את כף היד שלי ימינה, התה היה נשפך? כן. יפה. אבל אם אני אעשה את זה אחרי החוט, אני אקח ואשבור את היד שלי ימינה, התה נשפך? לא, כי החוט מנע מהתנועה לעבור לזה. גם אם אני עושה ימינה שמאלה, המגש זז כמו היד שלי מהר? לא, לא זז. אם הייתי עושה את זה פה, ועושה ככה, התה היה עף מזמן, נכון? אז זה 2 הסודות שבגללם אני הולך למלות את המגש שלי תה. השאלה הבאה שלכם